מה אנחנו עושים אם יש רצון בישראל לספח נניח את יהודה ושומרון, ויש נכונות בממשל האמריקאי החדש לתת לנו לספח את יהודה ושומרון, מה נעשה? האם אנחנו נבצע את הסיפוח, נאכלס את התושבים, אין שם יותר ממיליון וחצי, שלא יעבדו עליכם. כן, הם מרבים במספרים. האם ניתן להם אזרחות, תושבות, מה נעשה איתם? עכשיו, השאלה הזאת היא חשובה, ולכן אני בחרתי אותה, כדי גם, אני אשים אותה אחר כך בערוץ היוטיוב, שם אני לוקח מתוך השעה וחצי איזה 10 דקות או 8 דקות, בנושאים שהם בעלי חשיבות ציבורית, כדי לתת להם תהודה ציבורית רחבה יותר, והיום בפעם הראשונה, אני אציג בפניכם את הפתרון החדש, איך אנחנו נתמודד עם הסוגיה הזאת, ואני קורא לה תוכנית שני הגושים, שאותה אנחנו יכולים לראות כאן עכשיו. לראשונה אי פעם, תוכנית שני הגושים. כאשר אנחנו נספח לא את כל יהודה ושומרון, אלא את שטחי A, השטחים, סליחה, שטחי C, השטחים שישראל שולטת בהם באופן מלא, אבל שימו לב, לא רק שטחי C, אלא בעצם מקיפים את, כמובן בקעת הירדן, מקיפים ממערב, מצפון ומדרום, כך שיוצרים שני גושים. אין ביניהם רצף טריטוריאלי, גם לא יכול להיות רצף טריטוריאלי, מפני שאנחנו שולטים בירושלים ובכל המבואות של ירושלים. הרצף העליון, הגוש הראשון, מנותק מישראל הישנה מכל הכיוונים, מנותק מהמדינה הפלסטינאית האמיתית שהיא ירדן, וכמובן אנחנו מספחים את כל מה שמעבר לגוש הירוק העליון, ואותו דבר בגוש התחתון, כפי שאתם רואים כאן, מנותק מישראל, מנותק מים המלח, מנותק מהמדינה הפלסטינאית ירדן, ובעצם אנחנו מצופפים את האוכלוסייה שם. זה עניין, אני לא נותן לא תושבות ולא אזרחות, ברגע שהם יראו שהכל מסביב שלנו מסופח לנצח למדינת ישראל, להערכתי הם יעזבו. מה יש להם לעשות כבר כאן? בשני אנקלייבס כאלה, בשתי מובלעות צרות, שזה מה שאפשר לעשות. זה מה שאנחנו עושים ברצועת עזה, יוצרים רצף מסביב ישראלי, כולל בצפון, בעצם אנחנו יוצרים את רצועת עזה מחדש. אותו דבר יהודה ושומרון, גבירותיי ורבותיי, הם הוכיחו במלחמה הזו, אי אפשר לסמוך עליהם. הם עושים טרור, הם מתפרעים, הם עוינים את ישראל, הם חוברים בעצם לאויבים הכי גרועים בדרכים אחרות, אבל אותה מטרה, להשמיד את ישראל, ואין לנו שום מטרה שישמידו אותנו. זה מה שאפשר, הרשות הפלסטינאית תהיה חייבת ללכת, ומי שישלוט על שני הגושים הללו, שתי המוקטעה האלה, האנקלייבס האלה, אלה ראשי ערים, או מישהו שיבחר ושיהיה מקובל על ישראל ולא מעבר לזה. ניסיון אוסלו נכשל, הם רוצים מדינה שתבוא על חשבון המדינה שלנו, וכמו שהייתה פלישה מרצועת עזה, כך יש פלישה טרוריסטית מיהודה ושומרון, לזה לא נסכים. כמובן, יש היום כבר ביהודה ושומרון 550 אלף תושבים יהודים, במזרח ירושלים יש עוד שואף ל-300 אלף, מתקרבים כבר למיליון הראשון, השטח הזה יסופח ויהיה חלק ממדינת ישראל, ובאמצע יהיו שני גושים קטנים שבהם יגורו התושבים המקומיים, אם הם עוד ירצו להישאר שם. ובאשר לנקודות מבודדות בתוך השטח שלנו, שטח C, הם יצטרכו להתפנות, כולל ג'נין, כולל קלקיליה, כולל טול קרם, שאנשים רעים השאירו על כביש 6. כאשר אנחנו יצרנו את כביש 6, הכביש החשוב ביותר במדינת ישראל, אנשים מוזרים השאירו על הכביש ערי טרור,
את קלקיליה ואת טולקרם, הם יצטרכו להיות מפונות מזרחה. בכלל אני לא מבין למה מערכת הביטחון לא נתת להם כבר הוראת פינוי, לפנות את האוכלוסייה ואז מנקים את הטרור. אנחנו לא יכולים להמשיך עם הטרור הזה, לא נהיה לעולם מדינה נורמלית. ולכן אנחנו לא יכולים גם שהם ישבו על שאיפה לבקעת הירדן עם איזשהו קשר מסוים טרוריסטי לממלכת ירדן, שמשם אתם יודעים איראן מזרימה נשק בשביל לפתוח חזית חדשה גם במזרח ישראל, כלומר שטחי יהודה ושומרון. אי אפשר להסכים לזה, ולכן תוכנית הגושים שאני מציע בפניכם עכשיו לראשונה אי פעם, היא התוכנית היחידה הרלוונטית. היא בעצם כבר התוכנית בשטח. בכל האזורים בבקעת הירדן אין כמעט תושבים נתיני אויב, באזורים האחרים אין ערים כל כך גדולות, הערים מרוכזות בשני הגושים, זה המקסימום שאפשר להציע, והם גם צריכים להגיד תודה על הדבר הזה. לאור ההתנהגות שמצד אחד היא טרוריסטית בשטח, ומהצד השני טרוריסטית במועצת הביטחון או בארגונים הבינלאומיים. הרשות הפלסטינאית נולדה בחטא, נולדה באסתר, איש לא ידע שהיא תבוא, איש לא ציפה לה, הערימו על דעת הקהל, ואנחנו בארבע השנים האלה נתקן את המעוות. ואם לא נתקן, כאשר צפוי ממשל אמריקאי אוהד ותומך במדינת ישראל הגדולה, בעצם אנחנו לא עשינו כלום, לא נוכל להמשיך בצורה הזאת. לא נוכל להמשיך, כמו שברצועת עזה, אם אנחנו נשאיר את קיני הטרור, לא עשינו שום דבר, בעוד 5 שנים, 6 שנים, עוד סבב. לא יהיו יותר סבבים, כולל גירוש משפחות, מפני שאנחנו מדינה של דור ניצחון. אנחנו כבר לא בעידן של פשרות והסכמים. יש פה 10 מיליון תושבים, 7.5 מיליון יהודים, זה המצב. והיהודים האלה רוצים לנצח. אז זה באשר לשאלה הראשונה, מה אנחנו עושים עם התושבים. הם ישלטו בעצמם בסוג של שתי אוטונומיות, אגב לא מחוברות, כל אוטונומיה כזאת יהיה לה את המנהיגות שלה, שתעמוד בקשר עם מדינת ישראל, שבתוכה היא נמצאת, בתוכה היא נמצאת. כלומר, מדינת ישראל מקיפה את שתי האוטונומיות הללו מכל הכיוונים. אין שום אספירציות פוליטיות בינלאומיות או משהו מעין זה. והנשיא טראמפ כבר אמר שמבחינתו, הוא אמר, הרעיון של שתי מדינות לא יעבוד. הוא אמר, הם לעולם לא יקבלו אתכם. פעם חשבתי, כך הוא אמר, ברעיון לטיים מגזין, הוא סיפר על שיחה עם שלדון אדלסון ב-2016, עליו השלום, שהיה צדיק גדול. אני לא יודע לגבי ממשיכיו, מה הם עושים עם העיתון וכדומה, אבל הוא היה צדיק גדול. ושלדון אמר לו בשיחה, הערבים הפלסטינאים לעולם לא יקבלו את ישראל. אמר לו טראמפ אז ב-2016, אני חולק עליך, אני חושב שהם כן יסכיבו למדינה וכדומה. אומר היום טראמפ, טעיתי, שלדון צדק, הם לעולם לא יקבלו. ואני גם אמרתי לכם את זה, 1,000 שנה הם לא יקבלו אותנו, לא יקבלו. ולכן אתם חייבים, אנחנו חייבים לדאוג לעצמנו. מספיק עם התפיסה היהודית הגלותית, שאם לאויב שלי יהיה טוב, אז גם לי יהיה טוב. לא, זה בדיוק ההפך. אם לאויב שלי יהיה טוב, אני לא יהיה. ואני מאמין שהיום, לאחר שנה וחודשיים של מלחמה, כולם כבר מבינים את זה, ומי שלא מבין, אל טיפשים, אין לי אחריות, אני מצטער מאוד. עד כאן. השאלה הבאה שלנו, במסגרת השאלות שקודמות להרצאה, וכמובן השאלות מופיעות בערוץ הטלגרם שלנו, שכולם מוזמנים להצטרף אליו, אם עדיין לא הצטרפתם, כתבו גיא בחור ומיד תצטרפו לכ-120,000 עוקבים נאמנים מאוד. והשאלה הבאה היא, שואל אלי מזרחי, אתה מדהים, הרצאותיך תענוג צרוף צרוף. תודה רבה אלי. אני מוריד את כל השבחים שלכם. אבל פה אני לא יודע מה, הכנסת המילים בערבית, אל חשד שעבי, אמרתי יאללה, בסדר. הוא שואל אלי לגבי המיליציות העיראקיות בסוריה, אל חשד שעבי, כמו שאתה כתבת בעצמך, זה ההתקהלות העממית, זה היה הפטנט של איראן, להכניס פרוקסים שיעים, כאילו, יעני, allegedly, להילחם בדאש, ואז להשאיר אותם ולכבוש את עיראק.
ומי עזר להם והפציץ למעלה את דאעש כדי לאפשר למיליציות האלה להתקדם? ארצות הברית של הנשיא טראמפ, שגם עשה הרבה טעויות, לא רק דברים טובים. הוא גמר את דאעש. למה? דאעש נלחם בשיעים. למה גמרת אותו? הוא הפסיק את הנשק למורדים הסונים בסוריה. למה? הם נלחמו בבשאר. שלא יקלקל לנו עכשיו את העניין של המורדים. עוד נדבר על זה בהרחבה היום. השאלה, האם לא כדאי להשמיד את המיליציות העיראקיות כבר עכשיו? כי הרי אנחנו רואים שהן נכנסות לסוריה תוך כדי ניצול המומנטום. אני לא בטוח. אומר לכם דבר מהפכני שרמזתי עליו בסוף ההרצאה האחרונה שהייתה לפני הפלישה לסוריה. כבר הבנתי, ואפילו